נהיה מעוניינים לבחון את ההשפעה של כוח על מהירות של גוף. נסתכל על גוף שפועלים עליו מספר כוחות, F1, F2, F3, F4 ו-F5, כאשר ידוע שכיוון ההתקדמות הוא שמאלה. כלומר, הגוף שלנו נע על המישור החד-ממדי שמאלה. כאשר על גוף פועלים מספר כוחות, כל כוח יכול לעשות אחד משלושת הדברים הבאים. השפעה ראשונה אפשרית, הכוח יכול לגרום לגודל המהירות לגדול. כמו לדוגמה הכוח F1, הכוח F2 או רכיב של הכוח F2. אפשרות שנייה, הכוח יכול לא לשנות את המהירות. לא לגרום למהירות לגדול ולא לגרום למהירות לקטון. אם נסתכל על F3 ו-F4, F3 ו-F4 אין להם רכיב בכלל בכיוון ההתקדמות, ולכן הם לא יגרמו להגדלה או הקטנה של המהירות. האפשרות השלישית היא כוחות שגורמים לגודל של המהירות לקטון, כמו הכוח F5. הכוח F5 מכוון נגד כיוון ההתקדמות של הגוף, ולכן הכוח F5 יגרום למהירות של הגוף לקטון. נסכם, כוח שפועל על גוף יכול לעשות אחד משלושת הדברים. להגדיל את המהירות של הגוף, כלומר לגרום לגודל המהירות לגדול, לא להשפיע על המהירות, או לגרום לגודל המהירות לקטון. אם נסמן את כיוון המהירות שמאלה, כלומר כיוון ההתקדמות של הגוף, ונסמן את כיוון הכוח בזווית אלפא כלשהי, אז הרכיב של המהירות, הרכיב של הכוח שמעניין אותנו הוא הרכיב של הכוח בכיוון ההתקדמות של הגוף, כלומר F קוסינוס אלפא. F קוסינוס אלפא הוא הרכיב של הכוח בכיוון ההתקדמות. שמתי אותו בערך מוחלט מכיוון שאת הסימן ייתן לנו הקוסינוס אלפא. אם הזווית אלפא היא זווית שקטנה מ-90 מעלות, כלומר בין 0 ל-90 מעלות, אנחנו נקבל שהגודל הזה הוא גודל חיובי. כלומר גודל שגורם למהירות לגדול. אם אלפא לעומת זאת שווה ל-90 מעלות, כלומר הכוח מכוון בצורה אנכית כלפי מעלה או כלפי מטה, גם אז הזווית היא זווית של 90 מעלות, אנחנו לוקחים תמיד את הזווית הקצרה, אנחנו נקבל קוסינוס של 90 שהוא 0, כלומר לא יהיה לנו השפעה על המהירות. אם לעומת זאת הכוח מכוון נגד כיוון המהירות, כלומר החל מ-90 מעלות ועד 180 מעלות, קוסינוס אלפא ייתן לנו מספר שלילי. ולכן הגודל F קוסינוס אלפא מספר לנו איך הרכיב הרלוונטי של הכוח משפיע על המהירות. כמובן, ככל ש-F קוסינוס אלפא פועל לאורך מרחק גדול יותר, ההשפעה על המהירות תהיה גדולה יותר. כלומר, אנחנו נרצה לבחון את ההשפעה של F קוסינוס אלפא כאשר הוא פועל לאורך מרחק. מרחק מסומן פשוט בדלטה X. דלטה X זה המיקום הסופי של הגוף, פחות המיקום ההתחלתי של הגוף. כאשר שני גורמים משפיעים, הם יבואו במכפלה. ואם כך, השפעה של כוח על המהירות היא F קוסינוס אלפא, כלומר רכיב הכוח הרלוונטי שמשפיע על גודל המהירות, כפול המרחק שלאורכו פעל הכוח. הגודל הזה נקרא עבודה. עבודה היא סקלר, היחידות שלה הן ניוטון כפול מטר, ובקיצור, יש להם אות חדשה שנקראת ג'אול. ג'אול זה ניוטון כפול מטר. עבודה היא הכוח שפועל על הגוף, כפול קוסינוס אלפא שזה הזווית בין כיוון ההתקדמות לבין הכיוון של הכוח, כפול דלטה X שדלטה X זה המרחק שלאורכו פעל הכוח. יהיה לנו בעצם 3 סוגים של עבודות. יהיה עבודה חיובית. עבודה חיובית היא עבודה של כוח שגורם להגדלה של המהירות. תהיה לנו עבודה 0, זו עבודה של כוח שלא גורם לשינוי במהירות, ותהיה לנו עבודה שלילית, שזו עבודה של כוח שגורם להקטנה של גודל המהירות. מתי כוח גורם להגדלה של המהירות? כאשר הוא מכוון בין זווית 0 לזווית של 90 מעלות. מתי כוח לא משנה את המהירות? כאשר הוא בזווית של 90 מעלות כלפי מעלה או כלפי מטה.
מתי כוח ייתן לנו עבודה שלילית או יגרום להקטנה של המהירות? כאשר הכוח מכוון בזווית שהיא בין 90 מעלות ל-180 מעלות.